מפעילים אותנו שני מערכות, מערכת עיכול, מערכת רבייה. למה? אם בן אדם שהוא נמצא כבר בתוך התהליך, הוא יודע שיש לנו אנרגיה קונדליני, זה אנרגיה אישית שלנו. כשהיא נפתחת, כל העולם נפתח. היא נמצאת בעמוד השדרה. עמוד השדרה זה אנרגיה רבייה. דרך אנרגיה רבייה אנחנו מביאים חיים חדשים לעולם. למה זה לא קורה? כי אנחנו עושים פעולות פיזיות ולא מכניסים לשם שיחה בין הנשמות. שעה, בוא ניכנס למיטה. לא, היצות האלוהי לא ייפול לזה. זה התשוקה שלנו, זה האופק שלנו, זה המערכת הרבייה. הרצון שלי להתחתן, לא כי יהיה לי מישהו שנוחר במיטה. הרצון שלי להתחתן כדי כשאני אלך מהעולם הזה, וכולם יודעים שאנחנו נלך מהעולם הזה, מה אני משאירה? יישאר ממני זכר. מה? אנרגיה יצירה. אני מצהירה שם כסף, שפע, הגשמות שלי, אופקים שלי, הכל במערכת הרבייה. וזו הסיבה שהיא כל כך בעייתית. מערכת עיכול זה דברים שאני מעכלת או לא מעכלת. זה שיפטרו אותי מהעבודה, אני ידעתי, אני הכרתי את זה. זה שנולד לי ילד, אני מעכלת את זה. זה שהתחתנתי, זה שאני אימא, זה שאני מטפלת, זה שאני מנהלת. יש לי מלא אירועים שאני חייבת לעכל. אם אני מעכלת ואני יכולה להוליד את זה לעולם, יאללה, הצלחתי.